למות על קידוש השם. אחלה אנשים, כל מי שאתה רוצה, יכול למות על קידוש השם. למה? כי בן אדם אומר, תשמע, אני אקבל גן עדן? קבל גן עדן. תן כדור בראש. תן כדור בראש, ונגמר. קנה את עולמו. אין בעיה לאנשים למות. למות זה לא כל כך סיפור. גם ככה כולם מתים, באדם אומר, אתה יודע מה, אני מת על קידוש השם? סבבה. פוק כדור, בוא נגמור את הסיפור. הנה, אלה מעזה, מה עושים? עושים את זה כל יום. כל יום, איזה אחד אמר פעם אחת שמעתי אותו, איזה אחד רנטיסי אחד. רנטיסי. מה שמעתי אותו? לקחתי מזה מוסר. עשו לו איזה רעיון, אח שלו, הצהל הרג אותו, את אח שלו, הפציץ אותו. מת. אז שראו אותו ככה, גל אבנים כזה, אתה יודע, איזה חורבה אחרי הטיל של הזה, טיל, גל אבנים, וראיינו אותו. ראיינו אותו ליד ההפצצה. מראיינים אותו, לא יודע מי, ומדבר שם, ואז אומרים לו, ומה יוצא לך מזה? טוב, מחבל, הכל טוב, אח שלך מחבל, נשקים, בלגן. אז בסוף אתה רואה, הנה הוא מת, צהל, ריסק אותו. אז הוא אמר, אנחנו, אתה יודע מה אנחנו חושבים? ככה אומר לו, אתה יודע מה חושבים? אנחנו אומרים, יש אנשים מתים התקף לב, אז מעדיף למות מהפאצ'י.